צהריים טובים, כאן צלם ים בשידור היומי, השני במרץ 2008, יום ראשון של השבוע, שעה 3 בצהריים. לאחר מתקפת הטילים וגם לאחר שחברים טובים נפצעו, בחרתי להתחיל עם תמונות ממקום האירוע שבו נפל טיל הסקאד. כך זה כבר נראה היום, לאחר שדאגו לחסות את הבור שנפער. מזג האוויר להיום בעיר עד מעונן חלקית, ירידה קלה בטמפרטורות, גובה פני הים עדיין נמוך, אבל הוא מתחיל לעלות. ברוח דרום מערבית כ-12 קשרים וצפויה להתחזק לקראת מחר בצהריים עד כ-15-16 קשרים. מחר יום שני ירידה נוספת בטמפרטורות, גובה פני הים ימשיך לעלות וצפוי להיות בין 50-80 סנטימטרים. קצת לפני שאנחנו עוזבים את החוף, חוזרים לקבר השייח בכדי לבדוק אם העירייה אספה את שקיות האשפה שהשארנו על החוף ביום שישי האחרון לאחר הניקיון. ואכן כך, השקיות נלקחו מהמקום. לסיום ברצוני לאחל גם החלמה מהירה לפצועים, ושנדע ימים שקטים ושלווים בעירנו. להתראות.